שלום לכם. היום אני אלמד אתכם איך לעשות תיקייה בלתי נראית. כן, כאן חדש תיקייה. לוחצים על מקש ימני בעכבר, מאפים. כן, עושים כאן באדמה אישית ושינוי סדר. אתם מעבירים, מחפשים קצת, והנה. רואים דברים ריקים, אני נותן לו אישור. בינתיים התיקייה ככה, אוקיי? עדיין רואים את התיקייה החדשה, אז מה עושים? משנה שם. ושיא כלשהו, כי אי אפשר בלי כלום. זה דבר. ועכשיו מחביאים את זה איפה שאתם רוצים במסך, כדי שזה לא יימצא. פה קציות. עדיף שלא לעשות אותה מאוד קרוב, נגיד פה הרי זה די ברור שישר מעבירים את העכבר ורואים את זה, אבל אפשר לעשות את זה בכל מיני מקומות. אוקיי? מקווה שנהנה טוב.